אני רוצה לדבר על אחת מהבעיות הנפוצות ביותר בעולם, והיא בעיית פוסט הטראומה. מה זאת אומרת בעיית פוסט הטראומה? טראומה פירושו שקורה לאדם דבר רע, דבר טראומטי, דבר שאדם מפחד ממנו, דבר שמציק לאדם. ופוסט טראומה, הכוונה אחרי הטראומה, מה בעצם שקורה לאדם אחרי שקורה לו דבר רע? ומה היא בעצם בעיית פוסט הטראומה הזאת? בעיית פוסט הטראומה היא בעצם בעיית הזיכרון. זאת אומרת, לאדם קורה איזה דבר רע, והאדם מטבעו זוכר וסוחב אחריו את כל הזיכרונות של כל הדברים שקרו לו. וברגע שהאדם זוכר את הדבר הרע שקרה לו, האדם בעצם חווה תמיד, חוזר אליו הזיכרונות של כל הדברים הרעים שקרו לו. עכשיו, בעיית הפוסט הטראומה היא בעיה רפואית מוכרת, אבל מצד האמת, מי שיתבונן על העניין יראה שכל האנשים בעולם, כל האנשים בעולם סובלים מפוסט טראומה ברמה כזו או אחרת. זאת אומרת, פוסט טראומה זה לאו דווקא אם מישהו מת לך, אם נפצעת, אם שדדו אותך או כל תרחיש שמה אחר. פוסט טראומה מצד האמת זה כל בן אדם בעולם שאי פעם קרה לו דבר רע, הוא סובל מפוסט טראומה. למה? כי מספיק שקרה לאדם הדבר הרע הכי קטן בעולם, הדבר הזה, האדם סוחב אחריו את המטען הרגשי של הדבר הרע שקרה לו למשך שארית חייו. וזה לא משנה מהו אותו דבר רע שקרה לאדם, העיקר שקרה לאדם דבר רע. ואני אתן דוגמה. נגיד שבן אדם, נגיד, נוסע לחופשה, ובחופשה כל מה שהוא רוצה מצליח לו, והוא חוזר הביתה, הוא בא לכולם, מספר, אל תשאלו איזו חופשה טובה הייתה לי, עשינו ככה ועשינו ככה, והכל הלך לפי הספר. לעומת זאת, יכול להיות בן אדם אחר שהוא הולך לחופשה, ואיכשהו הוא מתחיל את החופשה, פתאום קרתה לו איזו תקלה, הלך לו לאיבוד משהו, פספס משהו, קרה לו איזה משהו. הדבר הזה, הטראומה הקטנה הזאת, וזה לא משנה בכלל מה הייתה רמת הטראומה, מספיק שזה היה שהוא חיפש את הארנק ולא מצא אותו, שהוא שכח את המזוודה, או לא משנה מה. הטראומה הקטנה הזאת משבשת לאדם את כל ההנאה שלו מאותו טיול. עכשיו, נכון שהאדם מנסה לשכוח, זאת אומרת, את מה שקרה לו. ברגע שקרה לו איזו טראומה, אז הוא אומר, טוב, בוא נתקדם הלאה, בוא נחיה את הרגע, בוא נתקדם הלאה, נשכח את מה שהיה ונמשיך ליהנות. אבל מצד האמת, לא משנה מה האדם יעשה כדי לנסות לשכוח את מה שקרה, הוא תמיד סוחב אחריו את המטען הזה. ואף פעם חופשה, לדוגמה חופשה שכולה הולכת בצורה מושלמת, היא אף פעם לא תהיה זהה לחופשה שמשהו בה ישתבש. כי בן אדם לא יכול, גם שבן אדם מנסה לשכוח את הטראומה שלו, אף פעם הוא לא יכול לשכוח את זה בשלמות כאילו זה לא היה בכלל. אי אפשר, בן אדם לא יכול למחוק מהזיכרון שלו את מה שקרה לגמרי. הוא יכול להדחיק את זה, הוא יכול לחשוב על משהו אחר, הוא יכול לנסות להסיח את דעתו, אבל למחוק את זה לגמרי הוא לא יכול, אין אפשרות. והדבר הזה נכון לגבי כל אחד ואחד בעולם, בכל גיל וגיל, בכל מצב ומצב. כל בן אדם בחיים שלו, מהרגע שהוא נולד עד הרגע שבו הוא נמצא כרגע, קרה לו לפחות דבר אחד רע. מה זאת אומרת? ברגע שיש לאדם רצון, אוטומטית זה פתח להרגיש רע. אם אתה רוצה משהו, זה אוטומטית אומר שאתה יכול להרגיש רע אם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. וכל אדם בחיים שלו קרה לו לפחות דבר אחד, כמובן שכל אחד מבין שקרה לו עשרות או מאות או מיליוני פעמים דברים רעים, אבל ברמת ההגדרה, מספיק שקרה לך דבר אחד בחיים שהוא נגד רצונך, שרצית משהו וקרה אחרת, שקרה אפילו פחות טוב, לאו דווקא שקרה הפוך, מספיק שקרה אפילו דבר טיפה פחות טוב ממה שרצית, זה נקרא שקרה לך דבר רע. והדבר הזה משבש לאדם את ההנאה שלו בחיים. כי לו יצויר שהאדם היה נהנה באופן רצוף, לא היה לו, היה לו הנאה בעוצמה אחת. אבל בגלל שיש לאדם שיבושים באמצע, ופתאום קורא לו דברים נגד רצונו וכל מיני דברים רעים, הדבר הזה, האדם סוחב איתו את הדברים הרעים האלה, והם מפחיתים מעוצמת ההנאה שלו. עכשיו, יש חוכמולוגים שיבואו ויגידו, כן, בגלל שהיה לו רע, אז עכשיו הוא מרגיש יותר טוב, כי הוא יודע להבדיל, הוא יודע להבדיל בין הטוב לרע, אבל זה סתם איזה שטות שצריך לדבר עליה בפעם אחרת. אבל כרגע אנחנו מתמקדים בנושא אחד, איך להתמודד עם פוסט טראומה. זאת אומרת, מהו אותו דבר שיכול למחוק לגמרי או להתמודד בצורה מוחלטת עם זיכרונות של דברים רעים. והדבר הזה, כמובן שהוא נכון לכל סוגי הרע בעולם, לכל סוגי המצבים, לכל סוגי האנשים, ותכף נסביר את העניין. ובעיית והאתגר הזה של התמודדות עם מצבים של פוסט טראומה הוא רק אחד
מהדברים שלשום שיטה רוחנית בעולם אין פתרון לבעיה הזאת. זאת אומרת, חשיבה חיובית לדוגמה לא תעזור. להסתכל על חצי הכוס המלאה לא יעזור. לחיות את הרגע לא יעזור. למה לא יעזור? כי גם אם אתה חי את הרגע, אתה עדיין לא יכול לגמרי לשכוח את מה שהיה, כי אף אחד לא באמת יכול לחיות רק את הרגע. אם בן אדם היה חי רק את הרגע, האם הוא היה יודע איך קוראים לו? לא, מאיפה אתה יודע איך קוראים לך? איך אתה יודע איך קוראים לך? כי אתה זוכר את מה שקרה אתמול. אם אתה חי רק את הרגע, איך אתה יודע את הדרך הביתה? כי אתה זוכר את מה שקרה אתמול. זאת אומרת שגם כשאתה חי רק את הרגע ואתה מתמקד רק ברגע, עדיין יש לך את הזיכרונות של אתמול, אתה עדיין זוכר את הדברים שקרו לך אתמול, ובכלל זה אתה גם זוכר את הדברים הרעים, כי אתה לא יכול להגיד, טוב, אני אחיה את הרגע בנושא הזה ואני אחיה את הרגע בנושא אחר. אי אפשר. אם אתה, האדם מטבעו לא יכול למחוק לעצמו את הזיכרון לגמרי. אותו דבר לגבי חשיבה חיובית, או חצי כוס מלאה, או חצי כוס ריקה, או נגיד, כי זה לא עוזר, כי גם אם אתה מסתכל על החיובי, אבל עדיין גם מהשלילי, איך מתנקים מהטראומה של השלילי? וכמובן שגם השטות של הכל לטובה וכל מיני סיפורים כאלה ואחרים, זה עדיין לא עוזר, כי גם שזה, בוא נניח שקרה לאדם דבר רע, ואחר כך הדבר הזה גרם לכך שיקרה לאדם דבר טוב, ונניח שהאדם יגיד לעצמו, כן, למה קרה לי את הדבר הרע? כי זה הוביל לטובה. אבל עדיין אף אחד, גם אם קורה לך דבר רע ואחר כך זה מתהפך לך לטובה, אתה עדיין לא באמת שמח מהדבר הרע שקרה לך. אתה יכול להיות שמח מכך שזה יתהפך לך לדבר שנדמה לך שהוא טובה, כי בצד האמת כל מה שנדמה לאדם טובה זה בכלל רעה. אבל גם אם זה יתהפך לך לטובה, אז אתה שמח. אתה אומר, אוקיי, אני שמח שזה יתהפך לי לטובה, אבל אתה לא יכול להיות שמח מכך שהיה לך רעה. זאת אומרת שגם הטריק של הכל לטובה, גם הוא לא באמת פותר את בעיית פוסט הטראומה, כי עדיין אבל היה לפני כן רעה. נכון שזה יתהפך לטובה, אבל לפני כן זה היה רע. ובעצם אין שום שיטה רוחנית בעולם שיכולה לנקות מהאדם את הזיכרון של הדברים הרעים שקרו לו. והשאלה היא זה בעצם מה עושים, והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. יש דרך אחת בעולם להתמודד עם כל פוסט טראומה, והיא על ידי העניין של ההשתוות. מה זאת אומרת השתוות? השתוות פירושו מצב שהאדם מגיע למצב תודעתי שבו הוא חווה את הטוב ואת הרע בדיוק באותה צורה. זאת אומרת שהאדם מרוצה מהדבר הרע ביותר בעולם בדיוק כפי שהוא מרוצה מהדבר הטוב ביותר בעולם. הוא מכיל את שניהם באותה מידה. הוא מכיל בתוכו את הטוב ומכיל בתוכו את הרע. מבחינתו הוא כאילו לא קיים, הוא את שניהם מכיל בדיוק באותו מידה. עכשיו, כאשר האדם מגיע לנקודת ההכלה של הטוב והרע, שמה הרע הופך להיות טוב בדיוק כמו הדבר הטוב ביותר בעולם. והדרך היחידה בעולם להתמודד עם פוסט טראומה, הדרך היחידה בעולם להתמודד עם דברים רעים שקרו לך, זה אך ורק אם תצליח להגיע להשתוות אמיתית. השתוות אמיתית פירושו שגם כאשר תזכר באותו דבר רע, אתה תחווה אותו כאילו הוא דבר טוב, ואז אתה לא צריך לנסות לשכוח את הדבר הרע שקרה לך, כי פשוט אתה יודע שהוא היה טוב. זאת אומרת, ואחד מהסימנים של האדם לדעת אם הוא באמת הגיע לשלמות או לא, זה רק אם הוא מגיע לנקודה שבה כל הדברים הרעים שקרו לו עד אותו יום מתהפכים לטובה. מה זאת אומרת? כי אם בן אדם עושה לעצמו שינוי בחיים ופתאום החיים שלו טובים, אבל עדיין בזיכרון שלו זוכר שפעם החיים שלו היו פחות טובים, זה אומר שהוא עדיין לא הגיע לשלמות, כי האדם צריך להגיע לנקודה של השתוות מוחלטת. כמובן שיש עוד פרספקטיבות, אבל בעיקרון האדם צריך להגיע גם לנקודה הזאת, לנקודה של השתוות מוחלטת, שבה האדם חווה את כל מה שקרה לו מאז ומעולם כדבר טוב, ולא משנה מה קרה לו מאז ומעולם, קרה לו ככה וקרה לו ככה, ושכל אחד ילמד את הדברים הכי רעים בעולם. השלמות שהאדם מגיע אליה זה מצב שבו האדם חי בעולם שכולו טוב. אבל עולם שכולו טוב זה לא רק בהווה שהכל טוב, וזה לא רק בעתיד שהכל טוב, אלא גם בעבר, שהאדם כל כך חווה את ההשתוות של המציאות, את האחדות עם המציאות, עד כדי כך שגם כל מה שקרה לו בעבר הופך להיות טוב. דרך להגיע להשתוות על ידי התבוננות. מי שיתבונן על המציאות באמת וינסה להבין את עצמו באמת וכו' וכו', בסופו של דבר הוא יגיע להשתוות ויראה שהכל אחד, ואז כל הדברים הרעים, כי מה העניין? ברגע שבן אדם נזכר במשהו שקרה, הוא חווה את זה עוד פעם. ומאחר שיש לאדם רצון עצמי שלא יקרה לו מה שקרה לו בעבר, לכן הוא חווה את זה כדבר רע. אבל אם האדם בהווה מבטל את הרצון עצמי שלו לגמרי, אז גם כשהוא נזכר במה שקרה לו בעבר והוא חווה את זה עוד פעם, הוא בעצם חווה את זה בצורה של הכלה מוחלטת, ואז ממילא גם כל מה שקרה בעבר זה נחשב לטוב מוחלט. ושיהיה לכולם המשך יום של פוסט טראומה טובה מאוד. תודה.